אני באמצע השינה. כך נעצר יוסף פליישמן בן ה-66 בקור הירושלמי בשעה 3 לפנות בוקר ביום רביעי האחרון בלי נעליים. מה אתם רוצים ממני? אני מסור מאוד בשבילו, אני מטפל איתו. נכנס כל יום בחדר שלו. הוא לא אלים, אפילו יש לו בעיות נפשיות, אבל הוא שקט, הוא לא נוגע בזבוב אפילו. יוסף, שלוקה בנפשו, נשלף ממיטתו בידי שני שוטרים, ונלקח מהדירה שבה הוא מתגורר בשכונת בית ישראל בירושלים לתחנת המשטרה. אחיו מורדכי שחזר היום את אשר קרה. באתי בחדר ביום חמישי, ראיתי שהוא לא נמצא. ראיתי שהנעליים והקרוב הזה על המיטה. אחרי זה התברר לי דרך מישהו, בן דוד שלי, שהמשטרה, דיקטקטור הזה לא מילה, אבל הם הוציאו אותו כמו כלב, כמו הפושע הכי גדול. גם אם זה בטעות וגם אם נגיד שהוא באמת אשם, לא לוקחים אותו ככה באמצע הלילה, בלי נעליים, כשהוא יחף, בלי גרביים ובלי בגד לאורו, בחורף הירושלמי הקר. לאחר שעה וחצי בתחנת לב הבירה בעיר, התברר שהמעצר הוא לא פחות ממעצר שווא. המשטרה שחררה אותו לדרכו, בלי נעליים, ולאחר שעות, יוסף הוכרז נהדר. הלכתי למגרש הרוסים, והם אמרו שבשעה 5 כבר שחררו אותו. אז שאלתי אותם, אתם רואים אדם כזה, למה אתם לא הבאתם אותו באיפה שהקמתם, לקחתם אותו? אז הם אמרו שהוא אמר שהוא יכול לבד את הדרך. אז הפשע הגדול, רואים בן אדם כזה ולוקחים אותו בגלל זרות, בלי נעליים. אחרי זה מפקירים אותו. לילדים שלהם גם כן היו עושים ככה. לאחר יותר מ-10 שעות נמצא יוסף במצב בינוני ביער סמוך לבית ספפה. בדיווח של מד"א נכתב כי יוסף נמצא שוכב ביער. עכשיו המשטרה, מה היא עונה לשאלת בני המשפחה? למה שחררת בן אדם במצב כזה, כשהוא ללא בגד לאורו, ללא נעליים, יחף ובלי כיפה, למה אתם משחררים אותו? וכך התנהלה הפרסה סביב המעצר. תחילה הגיבה המשטרה וכינתה את יוסף חשוד. והיא כתבה, החשוד הוא עבר לחקירה בתחנת המשטרה בגין חשד לעבירה פלילית. ואז הגיעה התגובה הבאה, יוסף לא היה חשוד. התברר כי לא מדובר בחשוד הדרוש לחקירה בגין האיומים. דיברתם יוסף? כן, ודאי. מה הוא מספר? לא, זה הוא לא מדבר. אמר רק שהיה משטרה. איתי הוא מדבר גם, אבל הדברים כאלה לפעמים גם איתי לא מדבר, אחד דבר לסיפור כזה. היום ביקר את יוסף סגן השר מאיר פרוש בין הכיתה של יוסף ובית הספר, וגם הרב הראשי לישראל דוד לאו עם חבר הכנסת יצחק פינדרוס. שייתן לכם הקדוש ברוך הוא בריאות, שייתן לכם הקדוש ברוך הוא כוח, שאת בעזר השם תמשיכו לשמוח במה שאתם עושים, ובעזר השם כלל ישראל יהיה עמכם. מפקד מחוז ירושלים מינה בודק לבחון את המקרה, אבל האירוע הזה צריך להדליק נורה אדומה בנעשה במשטרת ירושלים.